100% אמא. שיר לאמא, כתבה ריקי זקן. מאה אחוז אמא, את 100%. יום בלי נשיקה, בשבילך זה בזבוז. את אמא 100% גדול. את 100% אמא שלי. את 100% עגול. לא תרשי לו לרם, אל ביתנו לחדור, כי בתוך חורף אפור, את כמו יונה, לבנה. מול כל רם, עומדת, איתנה, ממציאה את השמש, בכל עונה. הנה את אומרת, אמנם השמש, כעת מסתתרת, אך תמיד השמש חוזרת. לא לנצח תתחבאי מאחורי הענן, את עם השמש מהירה בביתנו הקטן. את 100% אמא, לפעמים את מדמיינת שאת פחות. את אמא מצחיקונת שכזאת, את 100% אמא, לא פחות. ואיך שרק את יודעת לנקות את הדמעות, לגמד את החושך, להחליש את הרעש, להמציא את המילים הטובות. אז אין פחות, את 100% אמא, עם כל הכבוד. את אמא 100% גדול. את 100% אמא שלי, את 100% עגול.